הערב בחדשות 20, סגר מלא החל ממחר בשעה 2 בצהריים. בכנסת דנים כעת אילו ענפים יוחרגו מהסגר. ההחלטה על הסגר התקבלה תוך הרבה אי הסכמות. גם ממונה המלחמה בקורונה, פרופסור גמזו, היה נגד הצעדים המחמירים. 47 שנים למלחמת יום הכיפורים, ארכיון צה"ל חושף התכתבות דרמטית בין ועדת אגרנט לראש אמ"ן אלי זעירא, בו מסביר זעירא מדוע התעכב שעות ארוכות עד שהעביר מידע קריטי בעניין כוונות הסורים. וגם הרב יעקב אביטן, שר הדתות, יהיה איתנו ערב יום הכיפורים שיצוין השנה באופן כל כך שונה. בהמשך המהדורה, גם מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה נתניהו. חדשות 20 מתחילים. ערב טוב, אנחנו פותחים בענייני הקורונה. אחרי כמעט 7,000 נדבקים חדשים ביום ו-1,376 נפטרים, ישראל הולכת לסגר. הלל ביטון רוזן, כתבנו, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, שרה. אז קודם כל, איך ייראה הסגר הזה? אני מבינה שבכנסת דנים עכשיו אילו ענפים יוחרגו מהסגר. כן, אז למעשה, לאחר שהממשלה אישרה לפנות בוקר את עצם קיומו של הסגר, יש כרגע דיונים על איזה ענפים באמת ניתן להחריג אותם. על פניו זה יהיה דומה למה שהיה בחודשים מרץ ואפריל, לא מה שהיה בליל הסדר. כלומר, ענף הבנייה ממשיך לעבוד, כן. ענפים שונים, למשל תחבורה, תחבורה במתכונת מצומצמת משמעותית, ככל הנראה עד שעות הערב, לא בסופי שבוע. השוני המרכזי הוא שיהיה ניתן לצאת רגלית מהבית עד קילומטר, ולא 100 או 200 מטרים כפי שהיה במרץ-אפריל. כל זאת סביב באמת נתוני תחלואה קשים שמתווספים היום. כרגע יש שני קרבות מרכזיים, אחד... בוא נעבור רגע על, באמת ההגבלות, ההפגנות ותפילות. זה 20 איש בחוץ ועד קילומטר מהבית, כפי שאמרת. כן. מערכת החינוך סגורה. לגבי הפגנות, מה שידוע לי כרגע, היועץ המשפטי לממשלה כן מעוניין להחריג עד 2,000 אנשים בכל מה שנוגע להפגנות בבלפור. אני אעשה את עצמי מופתעת. ועל כן באמת נשאלת שאלה, האם הם חשובים לו פי 100 ממה שחשובים לו ציבור המתפללים? הייתי חייב לציין זאת. מעבר לכך, באמת עכשיו יש שני דיונים מרכזיים. אחד, בנוגע לטיסות, לפי מה שידוע לנו ממקורביה של שרת התחבורה, יש רצון לאפשר טיסות יוצאות לפחות עוד שבוע מישראל, ולאחר מכן לסגור את שדה התעופה בן גוריון לטיסות יוצאות ולאפשר רק כניסה של אזרחים ישראלים. וקרב נוסף זה ענף המסחר כמובן, כל מה שקשור להייטק, איפה שאין קבלת קהל, האוצר לוחץ מאוד מאוד חזק. להמשיך ולאפשר את הדברים הללו גם בסגר. אוקיי, אז אנחנו כרגע, זה נמצא עדיין בדיונים בוועדת חוקה בכנסת, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. ברגע שיהיו עדכונים, אז אתה תעדכן אותנו. אני מבינה שכל ההחלטות האלה התקבלו תוך הרבה מאוד חילוקי דעות. פרופסור גמזו כבר יצא ואמר שהוא לא היה בעד סגר כל כך משמעותי, אבל שאם... הציטוט היה מצחיק מפני שהוא אמר, אם הממשלה מחליטה על כזה דבר, אנחנו צריכים להבין שהמצב באמת חמור. יש תחושה שמספר אנשים בוחרים עכשיו לדבר לפרוטוקול של איזושהי ועדת חקירה שתקום בהמשך, ביניהם גם פרופסור גמזו, גם שר האוצר ישראל כץ, שהתנגד והצביע נגד היום ההצבעה לפנות בוקר ללכת למהלך של סגר. לכל אורך היום גמזו מתדרך עיתונאים ואומר, אני התנגדתי, אבל אין מה לעשות, אני מיישר קו עם החלטת הממשלה. אבל למה אתה מתייחס לזה בביקורתיות? יכול להיות שהוא באמת חושב שסגר ממש הרמטי, הוא לא יעזור. בכל מה שקשור לשר כץ שלא זכות ההצבעה בקבינט הקורונה, פעם שעברה הוא אמר שהוא מתנגד לו, ובסופו של דבר הצביע בעד. אז אם באמת היה מדובר כאן באיזושהי אידיאולוגיה, הייתי מצפה ממנו גם בפעם הקודמת להצביע כמובן נגד אותו סגר. יש חשש שהוא בהחלט מוצדק של שר האוצר ממהלך של סגר, כי בסופו של דבר הוא יצטרך להתמודד עם ההשלכות הכלכליות האדירות שהוא מביא איתו. השר יזהר שי אפילו איים להתפטר, לפי מה שככה מקורביו אומרים, עקב זה שבסופו של דבר הוחלט כן ללכת לסגר, אבל חשוב לציין ש...
אנשי הרפואה שאנחנו משוחחים איתם היום, רואים לנגד עיניהם 41 נפטרים ב-24 השעות האחרונות. חשבון פשוט מעמיד את זה על קצב של 1,200 נפטרים בחודש. אני משוחח היום עם מנהל מחלקת טיפול נמרץ בבית חולים מאוד גדול בארץ, שאומר את הדברים הבאים, שרה. כבר עכשיו אנחנו בוחרים בין חולים, במי לטפל ובמי לא. יש כאלה שאנחנו לא מקבלים לטיפול נמרץ, כי פשוט אין מקום וצריך לתעדף למי יש יותר סיכוי. ידוע לי גם עם שיחות עם מקבילים אליי בבתי חולים אחרים, שגם שם זה רווח. אנחנו קרובים הרבה יותר למצב של קריסת בתי חולים ממה שהציבור מסוגל לדמיין. אנחנו מותשים ואיכות הטיפול נפגעת. זה מצטרף לנתונים שבאמת מעידים על תמותה גבוהה יותר ממה שהיה בעבר. וזה מצטרף לתמונות שאנחנו רואים מבית החולים רמב״ם, למשל, ואני יודעת שזה קיים בבתי חולים נוספים, של הערכות ממש, הנה אתם יכולים לראות כאן, זה תת-קרקעי, הערכות לבית חולים שדה. ביטלו את החניון התת-קרקעי בבית החולים רמב״ם, ולמעשה הופכים אותו לבית חולים שדה. תראה מכך, יש גם את התמונות המאוד קשות שראינו היום של פריקת מיטות אשפוז רבות בפתח בית החולים. לפי מה שאנחנו יודעים, זה לא הבית החולים היחיד שעושה את זה, זה הבית חולים היחיד שפרסם שהוא עושה את זה. תראה, אלל, אני חושבת שאנחנו יכולים לדבר פה הרבה ולהזהיר את הציבור ואותנו, אבל תמונות כאלה, כמו שאנחנו רואים עכשיו מבית החולים רמב״ם, נדמה לי שהן מדברות בעד עצמן, ואם בית חולים נערך באופן כזה לכל כך הרבה אשפוזים, ואחרי הדברים גם שאתה אומר, מצטט ממנהל מחלקת טיפול נמרץ, אני מקווה שהדברים האלה מופנמים, וכאמור המספרים, זה הדבר שבעצם אנחנו רואים לנגד העיניים. רק לפני שבוע המספרים היו 3,000 נדבקים ליום, היום אנחנו על כמעט 7,000, תבינו שהמרחק בין 1,000, 2,000 ו-3,000 לבין 7,000, 14 ו-21,000 שאנחנו עלולים להיות, הוא קצר אותו דבר. הלל, תודה רבה. שמחה. ועכשיו לסגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר משטרת ישראל, שמצטרף אלינו, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז בעצם המטלה לאכוף את הסגר הזה מוטלת על המשטרה. אנחנו ראינו היום הרבה מאוד מחסומים של המשטרה, גם בכביש 6, בכבישים ראשיים. המשטרה, מה, יכולה לעבור אחד-אחד, או שדוגמים, או שזה בעצם רק מחסום כדי להרתיע אנשים שלא ירצו לצאת, כיוון שיש מחסומים? אז ראשית, המחסומים האלה באמת נועדו כדי לאכוף את ההנחיות. אני אומר את זה באמת בצער רב, לדאבוני, אנחנו נתקלים במחסומים, בחולי קורונה מאומתים שמגיעים לחסימות האלה, במפרי בידוד למיניהם, שכל הגעה כזו עשויה להדביק גם אחרים, גם את השוטרים, גם ציבור איך אחר. איך מבקשים, השוטר מבקש מספר תעודת זהות, והוא יכול לראות שמדובר בחולי קורונה מאומת על המקום? בכל חסימה כזו יש לנו את המחשבים של השוטרים שנמצאים איתם, והם בודקים. אנחנו בודקים גם אם הם חולים מאומתים, גם אם הם מפרי בידוד, אנחנו בודקים גם חלק מהטענות שמעלים, שהם בדרך למקום כזה או מקום אחר, ומבררים את זה איתם. המטרה היא באמת, ובהתאם להחלטת ממלא מקום המפכ"ל, בשעות הבוקר אנחנו מרווחים יותר, כדי שאנשים יגיעו לעבודה ללא פקקים גדולים. בשעות אחר הצהריים פותחים שוב, אבל ביתר שעות אנחנו מעדקים. כמובן שקרה ממחר בצהריים שייכנס הסגר, אז אנחנו נעדק יותר. המטרה היא לבדוק, באמת, לוודא, אבל המטרה, מטרת העל היא, שבאמת מי שלא צריך להיות בחוץ, לא יהיה בחוץ. בוא נדבר על יום הכיפורים. אני לא מניחה שאנחנו נראה שוטרים שנכנסים לבית כנסת ומבצעים פינוי בתוך בית כנסת, או שאנחנו עלולים להגיע לתמונות כאלה. אני אגיד לך יותר מזה. אני גם לא רוצה לראות שוטר נכנס לבית כנסת ביום כיפור ומוציא מישהו. אנחנו לא רוצים להגיע לתמונות האלה. אנחנו סומכים באמת על הציבור, אנחנו בהידברות מאוד אינטנסיבית עם הרבנים, עם אנשי דת במגזר הדתי והחרדי. אנחנו כבר שומעים אותם, משמיעים בקולם קריאות לסגור בתי כנסת, ללכת לתפילת יחיד, להימנע מההתקהלויות האלה, ואנחנו באמת מצפים שכל אחד יירתם למשימה הזו. בוא נדבר על הפגנות, דיברנו על זה בשיחה הקודמת שלנו, שבעצם הממשלה לא נתנה את ה... אין תקנות בחוק שיאפשרו לכם לאכוף את האכיפה בעצם בהפגנות שישמרו על קפסולות ועל מרחקים. עכשיו כבר יש לכם? תראי, קודם כל יש, כמו שאמר הלל, עדיין דנים בדברים שנוגעים להגבלות החמורות, חמורות יותר, שנוגעות להפגנות ותפילות. אבל כבר ממחר בצהריים, החל ממחר בשעה 2,
ייכנס לתוקף השינויים שבינתיים אושרו על ידי הממשלה, שזה למשל אכיפה של המרחק בהתקהלויות בין אדם לאדם של 2 מטרים. עד היום זה לא נגע בהפגנות, היום ההפגנה נכללת בתוך הדבר הזה. זאת אומרת שההפגנה שתתקיים כשלא מקפידים על המרחק בין מפגין למפגין, אנחנו נוכל להורות להם על פיזור, ומי שיתנגד או יסרב לפיזור הזה יוכל לקבל קנס, וזאת תהיה הדרך להתמודד. ושוב, אנחנו שומעים קולות מכל הכיוונים, אני מאוד מקווה שלא נגיע לזה. זה באמת מצב חירום, ואמר פה הלל את המספרים של המתים, ואני מאוד מקווה שהתמונות שהראיתם יזעזעו את הציבור, כי באמת אנחנו במצב אחר. כן. מצב אחר. מה המצב במשטרה מבחינת הידבקויות, בידודים? עד כמה זה פוגע בהסדק? זה לא פוסח עלינו. אנחנו כבר עם למעלה מ-250 שוטרים שהם חולים, ולמעלה מ-2,000 שוטרים שנמצאים בבידוד בביתם, אבל אנחנו משקיעים את כל המאמצים, מוצאים שוטרים גם מהמשרדים, מקבלים כוח תגבור מצהל, שמהווה מכפיל כוח לשוטרים ומסייע להם במשימות, וכולנו נרתמים למשימה הזו, וגם בכיפור, כשכולם יהיו בבתים, אנחנו נהיה בחוץ, כדי באמת לאכוף ולאפשר את זה. סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר משטרת ישראל, תודה רבה, וגמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. היום ביקר הרמטכ"ל רב אלוף אביב כוכבי בליווי מפקד פיקוד העורף במפקדת אלון, מפקדת הקורונה הלאומית לקטיעת שרשרת ההדבקה שהוקמה לפני כחודשיים. נשמע דברים שהוא אמר שם היום. צה"ל רואה במלחמה בקורונה משימה מספר אחת. אנחנו לא חוסכים משאבים, לא חוסכים אנשים. 10,000 אנשים פרוסים בכל רחבי הארץ ברגעים אלה. בנוסף לזה הקמנו מפקדה מיוחדת, יהודית, שכל תפקידה לקטוע את שרשראות ההדבקה, אבל היא תהיה הרבה יותר אפקטיבית אם מספר הנדבקים מדי יום יהיה הרבה יותר קטן. ואז אפשר יהיה להחזיר את החיים למסלולה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קטנה לפרסומות, מיד חוזרים. עכשיו למי שעומדים בחזית הקרב, המחלקות לטיפול נמרץ, הלל ביטון רוזן נפגש לשיחה עם פרופסור שרון עינב, מנהלת מחלקת טיפול נמרץ כירורגי בבית החולים שערי צדק. הנה השיחה. פרופסור שרון עינב, מנהלת היחידה לטיפול נמרץ כירורגי, שלום. לאחר ראש השנה כתבת פוסט בפייסבוק, פוסט מאוד מיוחד, על רגע שעברת במהלך החג בו שמעת את תקיעת השופר. ספרי לנו עליו. כן, התקיעת השופר מסמלת את הרצון שלנו שיקשיבו לנו. יש איזשהו מקום שבו אנחנו רוצים שתחינותינו יישמעו. בשנה הזאת במיוחד אנחנו מצפים שישמעו את הבקשה שלנו שתהיה שנה טובה, ואין ספק שהשנה תהיה טובה יותר אם לא תהיה פנדמיה, כן, אם לא יהיה את הקורונה. זה מחד, ומידך אנחנו לא עושים שום דבר כדי שזה באמת יקרה. ועל זה פתאום הקצר הזה, הנתק הזה בין מה שמבקשים לבין מה שעושים כדי שזה יתקיים, היה פתאום כל כך בוטה שהרגשתי צורך לבטא את מה שאני מרגישה בעניין הזה. זה נגע בך איפשהו עם סיפור העקדה? כן, בעיקר בגלל הצורך לבחור מי ייכנס אולי בעתיד לטיפולי נמרץ או למחלקות התקטר כאשר כל המשאבים ייגמרו. אחרי שאנחנו ראינו מה קרה באיטליה, ראינו מה קרה בספרד, ראינו מה כמעט קרה בצרפת, ראינו מה קרה בניו יורק, אי אפשר להגיד, זה לא יקרה לנו. כשאנחנו מדברים על עקדה, אנחנו מדברים על את מי מקריבים. ובמקרה הספציפי הזה, כאשר אנחנו מחליטים אנחנו עושים הכל, החיים רק הרגיל, למרות שאנחנו יודעים שהסכנה היא שנגיע למצבים האלה שתוארו, אז די ברור מי תהיה האוכלוסייה הראשונה שתיפגע, ואני מדגישה ראשונה, כי אני לא חושבת שבזה זה ייגמר. זאת אומרת על האוכלוסייה המבוגרת. זה האנשים המבוגרים, זה אנשים החולים. הייתה ראיון עם מנהלת בית החולים, מנהלת מחלקת טיפול נמרץ בבית החולים שערי צדק. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לדברים שאומר בני גנץ, שר הביטחון, הנה. ובכל יום מתווספים עשרות שמות למניין הקורבנות.
אנחנו נאבקים על חייהם של אזרחי ישראל, ואני מסרב להיגרר לפופוליזם, לאובססיות ולציניות, ומתמקד רק בדבר אחד, בלהציל חיים, בלהציל חברה. לא תמצאו ולו שיקול אחד מבין שיקוליי שאינו טובת אזרחי ישראל ובריאותם. אנחנו בשעת חירום לאומית, עת צרה היא לישראל. זה לא מאבק בין מתפללים למפגינים. זה לא נגיף שתוקף רק חרדים או ערבים. זה לא קשור לימין ושמאל. כשמפגין יגלה הבנה למתפלל, ומתפלל יגלה הבנה למפגין, שניהם יעזרו בהכרעת הנגיף. כי ב-40 שנותיי בצבא למדתי שכך, באחדות ובשיתוף פעולה, מכריעים מערכה. אני אומר לכם, זו מלחמה על החיים שלנו, על החיים שלכם, של הוריכם, של ילדיכם. אסור שהשיסוי שמובילים בעלי אינטרס בין חלקי העם יביא לתבוסה במלחמה הזאת. אזרחים יקרים, צריך לומר בכנות, ההחלטה על פתיחת המשק הייתה מוקדמת מדי ורחבה מדי. ההחלטה להעביר את מערך קטיעת שרשרת ההדבקה לצבא הגיעה מאוחר מדי. אבל כל זה פחות חשוב כעת, ומה שנדרש בעת הזו זה לעשות מעשה. יש לנו צוותי רפואה מסורים שעושים עבודה נהדרת ושקרובים לקצה יכולת הקיבולת שלהם. משטרה וצבא שבמקביל לפעולות השוטפות עובדים יום ולילה מול הרשויות והאוכלוסייה האזרחית. יש לנו אנשי שלטון, פקידי אוצר ואנשי ציבור מסורים שמסייעים לנו, ואנחנו חייבים להיות קשובים אליהם. אבל כדי לנצח את הקורונה צריך להתמקד בהורדת התחלואה, ותוך כדי שאנו מנצחים את הקורונה נפעל גם לחסל את נגיף השנאה המחלחל לקרבנו. את כל המריבות והספינים צריך לשמור לזמן אחר. צריך פשוט להתאפק ולהתגייס. עם ישראל יכול לנצח כל נגיף כמו שהוא יכול להביס כל אויב, אבל לא נוכל לעשות זאת כשבתוכנו מחרחרי ריב ומדון ומומחי פלגנות שמחבלים במאמצים האלו. לא נוכל לעשות זאת כשיש פוליטיקאים ואנשי ציבור שקוראים שלא להישמע להוראות, שמוכנים לסכן חיי אדם למען רווח אישי צר. אני לא מכיר דרך אחרת לנצח ללא אחריות משותפת שמחייבת אותנו בדוגמה אישית מהמעלה הראשונה, וכן גם ויתורים, כל אחד בעולם הערכים שלו. מי שיוצא להפגין ועלול לסכן אחרים במחלה או מוות, שיבחר להפגין ליד ביתו. מי שיצא להתפלל ועלול לסכן אחרים במחלה או מוות, שיבחר להתפלל בביתו. למפגינים שאת זכות המחאה שלהם אנו נאלצים לשבש זמנית, אני מבקש לומר, אני מאמין בזכותכם למחות. עשיתי ואעשה הכל כדי להגן עליה. אני מבטיח לכם שאתם תחזרו להפגין. לשומרי המסורת שאנו סוגרים בפניהם את שערי בתי הכנסת, אני מבקש לומר, ישמרו לנפשותיכם מאוד. פיקוח נפש דוחה הכל. הכל. נוכל לחזור לבתי הכנסת, גם אני בעזרת השם, כשנשתלט על המגפה. אנחנו בימים נוראים תרתי משמע. ליבי יוצא אל מאות האלפים שאיבדו את מקום עבודתם, למבוגרים שסובלים מבדידות. ואני מצטער וכואב מאוד על כל מי שנפגע בריאותית, כלכלית או חברתית. אבל בעת הזו, מנהיגות צריכה לקבל הכרעות קשות כדי שנוכל להתחבק, לשוב, להיות בבריאות אחד עם השני, להתפרנס בכבוד ולהיות אחד עם השני. כשר הביטחון של מדינת ישראל, לצד פעילותי המתמשכת והרציפה מול האתגרים הביטחוניים, וכמנהיג לאומי, אני מחויב לשמור על חייכם גם במלחמה הזו, ומבטיח שננצח אותה. זה לא יהיה קל, יהיו עוד מאמורות בדרך, אבל אנחנו ננצח. גמר חתימה טובה לכולם. אם כן, שר הביטחון בני גנץ, עם מסר חשוב, יהיה זמן גם להפגנות, עכשיו הזמן לאחריות חברתית ואחריות הדדית, ולא מפספס הזדמנות להכניס גם ליריבים שלו הפוליטיים, משני הצדדים, מדבר על כך שההחלטה להעביר את מערך קטיעת שרשרת ההדבקה למערכת הביטחון הגיעה מאוחר מדי,
גם תקף את הפוליטיקאים שקראו שלא להקשיב להנחיות, אבל השורה התחתונה היא בעצם ערבות הדדית. אנחנו נחזור עכשיו לראיון שערך הלל ביטון רוזן, היא מנהלת הטיפול נמרץ הכירורגי בבית החולים שערי צדק, הנה. המבוגרים זה אנשים החולים, בוודאי, כן. אבל אפשר גם להסתכל על לא גיל ממוצע, אלא גם על אנשים שהם לא בגיל הממוצע. ובקבוצה הזו יש אנשים יותר צעירים, שגם הם במצב קשה מאוד. יש אצלנו בטיפול נמרץ כרגע, גם חולה שהוא צעיר ממני. אחד החששות הכי גדולים בקרב הציבור הישראלי, במערכת הבריאות, זה שאנחנו חלילה נגיע למצב כמו שהגיעו כבר במדינות אחרות, לאי ספיקה, למצב בו הרופאים יאלצו לבחור במי לטפל ובמי לא. משיחות שאת עושה עם מקבילייך בבתי החולים ברחבי הארץ, עד כמה אנחנו באמת קרובים לשם? קשה לי להגיד מספרית, כי אני לא נוגעת בנתונים שעליהם יושבים כל הבכירים, אבל התחושות שלנו הן מאוד קשות. התחושות שלנו מאוד קשות, אנחנו מרגישים שאנחנו כבר עכשיו, במהלך החודשים האחרונים, למעשה הכפלנו את נפח העבודה שלנו. אתה יכול להחזיק נפח עבודה כפול באותם תנאים, פרק זמן מסוים, אבל באיזושהי נקודה גם אנשים נדבקים בעצמם, נהיים חולים בעצמם, גם יש עייפות. אתה לא יכול לעשות אותו דבר באותה תדירות ובאותה עוצמה, נון-סטופ. מי שמתעסק בהנשמה, כל הצוותים כולם נמצאים על הקצה מבחינת היכולת לתת את המענה. חשוב, אני חושבת, מאוד להדגיש את ההבדל בין, אמנם פיגוע ומלחמה ופנדמיה או אפידמיה זה סוג של אסון, כולם אסונות, ואנחנו נמצאים בעיצומי אסון. ההבדל המרכזי בין פיגוע ומלחמה לבין מה שקורה כרגע הוא האירועים הראשונים, פיגוע או מלחמה, יש להם תוחלת חיים. זאת אומרת, אנחנו עכשיו, פיגוע קורה פיצוץ, נגמר, והגל של החולים מגיע לבית חולים, ובזה זה מסתיים, שעתיים, שלוש, ארבע שעות אחר כך. זה נכון שנגיד החולה יכול לשקע בטיפול נמרץ פרק זמן מסוים, אבל לא יבואו עוד חולים כמוהו. ולעומת זאת, אנחנו נמצאים במצב שבו קיבלנו את החולים וממשיכים כל הזמן לבוא עוד חולים. פיגוע שלא נגמר. פיגוע שהוא לא נגמר, ואני חושבת שהצוותים מרגישים את זה בבטן. פרופסור עינב, לסיום אני רוצה לשאול אותך, בכל תקופת הקורונה באמת קשה הזאת, היה איזשהו רגע אחד שהרגשת שאת נשברת? כן. אני חושבת שהרגע הזה קרה בתחילת מרץ, כאשר אני בקשר מאוד מאוד אישי עם הרופאים בהרבה מדינות באירופה, והיה ברור שזה הולך לקרות כאן. היו מודלים, היה לי מודל ביד שקיבלתי מקולגה בסינגפור, היה לי מודל ביד מאירלנד, היה לי מודל נוסף. זאת אומרת, אנחנו, כל מי שמתעסק בנושא של מודלים, אתה יודע מה הולך לבוא. גם יודעים שיש גל שני ויש גל לפעמים שלישי, לפעמים גם חמישי. יש עבודות על הנושא הזה, זה לא out of the blue. ואתה אומר, ואומרים, יהיה בסדר, אחי, סמוך. והגישה הזאת של הסמוך פה, לא לטובתנו. פה צריך לא להגיד יהיה בסדר, אלא לעשות שיהיה בסדר. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לקחת את האחריות בדברים שהוא יכול לעשות, בין אם זה מסכה, רחיצת ידיים. מה שלא חייבים, רבותיי, מה לעשות? החיים שלנו עוברים, נכון? גם שלי, גם של הצוותים בבית החולים, אבל אנחנו צריכים להתגייס. אנחנו מתגייסים יותר, תתגייסו גם אתם. פרופסור שרון עינב, תודה רבה ששוחחת איתנו. שנה טובה וחתימה טובה. אמן. עכשיו למחיר הכלכלי הכבד של הסגר. בעלי עסקים רבים, בעיקר עסקים קטנים, צריך לומר, חוששים שמכה שנייה לעסק תהיה דבר שקשה לקום ממנו. מצטרף אלינו ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו. שלום, ערב טוב. ערב טוב, כן. אז ראשית, הערכות של האוצר זה נזק של 35 מיליארד שקלים מהסגר השני.
נכון. זה להערכות... הערכות מעודכנות להיום, אתמול שלשום היו 20 מיליארד, לפני זה היו 18-19 מיליארד, האוצר מעדכן את הערכות למעלה. כן, 10 מיליארד לפה, מה זה כבר? כן, וצריך להגיד שיש הערכות שונות לגופים שונים, כל מיני גופי מחקר שעושים הערכות, כל אחד זורק מספרים באוויר, אבל אני רוצה לדבר רגע על משהו מאוד חשוב בהערכות האלה. רגע, אתה אומר שהערכות האלה הן גבוהות מדי? אני אומר שכן, הן גבוהות מדי. יכול להיות שלעניין הסגר הספציפי הזה אולי כן, אבל צריך להגיד שמתוך 80 מיליארד השקלים שהאוצר כבר הבטיח, 30 מיליארד בלבד עברו. 30 מיליארד בלבד, פחות מחצי. 80 מיליארד שהאוצר הבטיח מה, להעביר לציבור? כן, להעביר לציבור כחלק מכל תוכניות התמיכה בעסקים ובעצמאים ובאזרחים. בעקבות הקורונה. סתם, אני אתן לך דוגמה, ובנק ישראל דרך אגב אומר שהאוצר, הוא רומז שהאוצר, הפרמטרים שלו גבוהים מדי, ישראל כץ בזמנו אמר לאוצר, תורידו את האומדנים, זה גבוה מדי. שאול מרידור התווכח איתו ואמר לו, לא, זה לא גבוה מדי, מסתבר ששר האוצר צדק אז. עכשיו סתם, לדוגמה, אם אנחנו מדברים על מענקים להחזרת עובדים מחלט, התוכנית הזאת הוקצבה ב-6 מיליארד שקלים, 3.5 מיליארד שקלים יצאו. זה הכל. איפה היתרה נשארה באוצר. יכול להיות שזה אומר שאנשים לא מספיק מודעים לזכויות שלהם, וזה לא ביטל את הזכות שלהם. לא, אנחנו מדברים על מענקים שאמורים לעבור לאנשים בלי שהם מבקשים. אוקיי. האוצר פשוט מנפח את העומדנים שלו, כותב מספרים גבוהים משמעותית, בין אם זה כדי לשמור כסף לשעת חירום נוספת, בין אם זה כדי להראות לנו, תשמעו, הוצאנו הרבה כסף, תרגעו, תוציאו פחות, מנפחים את המספרים כדי להפחיד, ובין אם זה בגלל שאחר כך האוצר עושה שימוש ברזרבות לצרכים שלו. אבל אם אנחנו מדברים... אגב, עכשיו... זה אם אנחנו כל הזמן מדברים על חוסר אמון במערכת הבריאות, אתה בעצם חושף שגם למערכת האוצר, אנחנו לא צריכים להאמין לכל מילה שיוצאת משם. הרבה יותר מאשר מערכת הבריאות, וסתם לדוגמה, אם אנחנו מדברים על 35 מיליארד שקלים עלות של סגר שני, אם לא ניצלנו 40 מיליארד, 50 מיליארד שקלים בעצם לא ניצלנו בתוכניות הקודמות של האוצר, בוא נגיד שעוד 10 מיליארד הם עוד יוציאו בהמשך, כי לא סיימו הכל. 40 מיליארד לא ינוצלו. 35 מיליארד העלות של הסגר השני, הם כבר בתוך ה-80 מיליארד האלה. לא צריך להוסיף עוד עלות. Okay. יש פה בעיית אמון קשה, בנק ישראל מצביע לשר, האוצר מצביע לעצמו, ולכן גם המספרים שהאוצר מדבר על 35 מיליארד, שסמכו מ-20 מיליארד, מ-18-19 מיליארד, okay. הכל במספר ימים. אוקיי, okay. תכף נגיע באמת לבעלי העסקים, ובעיקר כמו שציינתי, העסקים הקטנים, שהם הרבה פחות יש להם יציבות, okay. אבל לפני כן דווקא החלטה לעשות את הסגר עכשיו ולא לדחות אותה לאחרי החגים, יש בה היגיון כלכלי, כיוון שבכל מקרה אין הרבה ימי עבודה בשבועיים שלושה הקרובים. אז זהו, זה גם סוג של אגדה, כי בסך הכל ראש השנה יצא על שבת, יום כיפור לא, אבל סוכות יוצא על שבת, שמחת תורה סוכות. החגים יוצאים בעיקר על שבתות, רוב השבוע עדיין קיים, עדיין אנשים עובדים, ויותר מזה אני אומר לך ש... אנשים קונים הרבה בחגים, אנשים עושים קניות, אנשים מבלים כן, בחגים, מוצאים הרבה כסף. כן, אבל אלה קניות שבכל מקרה יישארו. אתה אומר לא רק מזון. לא, מוצאים הרבה כסף, מבלים והכל. כן. אני לא חושב שהעלות של הסגר בתקופת החגים נמוכה משמעותית. אוקיי. במקרה הזה, אם כל החגים היו באמצע השבוע, אז בוודאי שזה אוקיי. נכון. במקרה הזה זה פחות נכון. אוקיי. אבל שוב, תראי, שר האוצר בנה תוכנית, הציג תוכנית, שבאמצעותה המשק כן יכול לעבוד בתקופת הסגר, אבל בתוכנית ששר האוצר הציג, העסקים צריכים למנות קציני ציות, להגביל את עצמם מספר משתתפים בישיבות וכו'. דרוש בעצם רצון טוב של העסקים עצמם לשתף טוב. פעולה. זה לא קיים היום במדינת ישראל הרצון הטוב הזה בגלל מה שאנחנו רואים. אז עכשיו ממש במילה. אם אני הייתי לוקחת אותך כיועץ לעסק כלכלי קטן, קוסמטיקאית או צלם וכו'. מה אתה אומר להם כדי שיהיה להם התנהלות נכונה שתשאיר להם את הראש מעל המים לתקופה הקרובה? אין צד זהב מעבר לחסוך, לקלקל את הצעדים בתבונה, ובעיקר לקוות לטוב, אבל לתכנן את התוכנית העסקית לדברים,
וגם לבדוק את הזכויות. צפי יותר שלילי. כי אתה אמרת לי לפני כמה מפגשים שלנו, שיש הרבה מאוד אנשים שלא יודעים שיש פעימה רביעית וחמישית, ולא יודעים לבקש את הזכויות. ומס הכנסה שלילי לא מבקשים, ואז לא מקבלים גם את המענקים של מס הכנסה שלילי. בהחלט לבדוק את כל הזכויות, אבל באמת, מבחינת החיסכון להתכונן לרע, לקוות לטוב, אין ברירה אחרת. ארז, תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות. בהמשך המהדורה, גם מסיבת עיתונאים או הצהרה שנותן ראש הממשלה נתניהו. אנחנו מיד חוזרים. ארבעים ושבע שנים למלחמת יום הכיפורים, ארכיון צה"ל חושף את הדיונים הדרמטיים מוועדת אגרנט, ובהם עדות ראש המחקר באמ"ן, שאמר שראש אמ"ן זעירה עיכב בעשר שעות התראה על הכוונה של סוריה לפתוח במלחמה. יורם כהן עם הפרטים. ככל שחולפות השנים, העדויות והזיכרונות ממלחמת יום הכיפורים עדיין מפתיעים. הפעם נחשפים מסמכים מודיעיניים מדיוני ועדת אגרנט, הוועדה הממלכתית שבדקה את התנהלות הדרג המדיני והביטחוני לפני פרוץ הקרבות ובמהלכם. המסמך הראשון שנחשף הוא מכתב לקוני של יושב ראש ועדת החקירה, השופט שמעון אגרנט, לראש אמן אלי זעירה, ובו הוא מודיע לו על שורה של ליקויים בתפקודו, בהם שלא הפעיל מערך מודיעיני מסוים מבלי לדווח לדרגים הממונים מעליו, אי גיוס מילואים ביחידה 848, אי גילוי מלא של הידיעות על פינוי המשפחות של היועצים הרוסים מסוריה וממצרים, וכן את הידיעה על כוונת מצרים וסוריה לפתוח במלחמה. האלוף זעירה השיב לטענות שעלו כלפיו וכתב לחברי הוועדה: לא התחייבתי לתת התראה מראש על ידיעת כוונותיו של האויב. בעשרת הימים שקדמו למלחמת יום הכיפורים ניתנה לצה"ל ולממשלה התראה רצינית ביותר, אם כי לא סופית ומוחלטת. ובפן האישי הוסיף האלוף זעירה: אכן אני רואה עצמי שותף לאחריות לטענות בערכת כוונות האויב. איני מתנער מאחריות זו ומטעויותיי שאימה נחיה כל חיי. לסיום כתב וקבע שניתנה התראה לממשלת ישראל ולצה"ל, אם כי התראה לא מוחלטת. אחת מנקודות העימות בין חברי ועדת אגרנט לראש אמ"ן זעירה הייתה ידיעה מודיעינית בעלת משקל רב, המכונה ידיעת הזהב, שהתקבלה בערב יום הכיפורים, 5 באוקטובר 1973, בשעה 16:45, ובה נכתב: נודע לנו שסוריה הרחיקה את המומחים הסובייטים ושהמטוסים החלו להעביר אותם מדמשק למוסקבה. המקורות הוסיפו כי הסורים נימקו את ההרחקה בכך שבכוונת מצרים וסוריה לערוך מלחמה נגד ישראל. בעקבות קבלת הידיעה המודיעינית גיבש אגף המודיעין לקט מודיעין מיידי מדיני שהוגדר כבהול. אלא שהעברתו לראש הממשלה, לשר הביטחון ולרמטכ"ל עוכבה עד למחרת, 6 באוקטובר 1973, בשעה 6:35, שעות ספורות לפני פרוץ המלחמה. בהתכתבות עם ועדת החקירה טוען האלוף זעירה כי אינו זוכר את ההנחיה לעכב את פרסום לקט המודיעין, אך במכתב תשובה קובע עוזרו לענייני מחקר, תת-אלוף אריה שלו, כי זעירה הוא שהנחה לעכב את לקט המודיעין. במכתב נוסף לוועדת אגרנט השיב זעירה: בדיעבד אני יכול לנסות לשחזר כנימוק אפשרי לעיכוב זה את העובדה שלא הערכנו את הידיעה כמוסיפה משהו על הערכה הקיימת, וייתכן שקיוויתי לקבל תוך זמן קצר ידיעות משמעותיות יותר. במסמכים מוצגת סקירה מודיעינית על תוכנית סורית לחיבוש רמת הגולן. המסמך סווג כסודי ביותר והופץ ב-2 באוקטובר 1973, 4 ימים לפני פרוץ המלחמה. הסקירה נפתחת בהתראה הבאה: בידינו ידיעה כי מסוף ספטמבר 1973 צפויה מתקפה רבתי סורית לחיבוש רמת הגולן. המתקפה נראית לנו כמשקפת תוכנית אב מבצעית סורית שהסורים אף התאמנו לפיה במשך השנה. אולם ביצועה עתה ובטווח הקרוב אינו סביר להערכתנו. הנחת העבודה של אמ"ן הייתה שסוריה אינה יכולה להצליח לבדה במערכה נגד ישראל, ושמצרים אינה מוכנה בשלב זה לחדש את הלחימה בישראל.
המסמכים שמתפרסמים כעת חושפים עוד יותר את גודל המחדל הקשה של אגף המודיעין בימים שקדמו לתחילת המלחמה. מחדל שמבטא התנהלות כושלת ורשלנית שהובילה את ישראל למלחמה קשה ומסוכנת מאוד שגבתה כמעט 3,000 הרוגים וכ-7,500 פצועים. מלחמה שצרובה היטב בזיכרון הקולקטיבי של כולנו כאסון גם בחלוף 47 שנים. מצטרף אלינו דוקטור אורי מילשטיין, פילוסוף ביטחוני, חוקר מלחמות ישראל, שלום. שלום וברכה. קודם כל, העדות הזו של תת אלוף אריה שלו, ראש חטיבת המחקר, שדיבר על כך שראש אמ"ן נורא להמתין עם העדכון של הקברניטים. עד כמה הדבר הזה היה משמעותי ביכולת של ישראל להתמודד בחזית הסורית? טוב, זה ברור. הרי מתי התחלנו להתמודד? התחלנו להתמודד אחרי שקיבלנו את המידע מלונדון, שמסר מרואן אשרף לצבי זמיר, והוא מסר את זה נגיד בחמש, הגיע בחמש בבוקר, אבל למעשה התחילו לשלוח את הכוחות בעשר בצהריים. זאת אומרת, 4 שעות לפני פרוץ המלחמה. אבל המידע הזה שנקרא הודעת יחמור, למה יחמור? כי בעצם מה היה העניין? העניין היה שהמספח הצבאי של עיראק קיבל מגנרלים רוסיים הסבר למה מפנים את המשפחות. בעצם פינו אזרחים סובייטים מסוריה, כן. וזה היה אמור להעיד שסוריה מתכוננת למלחמה שעוד רגע מתחילה. לא, זה שפינו אזרחים זה היה עוד קודם. זה ידענו שמפנים, אבל לא הבנו למה, לא היה לנו הסבר, למרות שמובן מאליו שזה קזוס בלי, זאת אומרת סימן למלחמה. עכשיו זה הרבה יותר מזה. המספח הצבאי העיראקי במוסקבה קיבל מגנרלים סובייטים מידע שמפנים את המשפחות, מפנים את היועצים, כי הולכת מחר להיות מלחמה. 8200 של אז, זאת אומרת 848, קלט את הידיעה והעביר את זה. זאת אומרת, זה הרבה יותר חשוב מאשר מה שמרואן אשרף מסר למחרת. עכשיו, טוען זעירה אל מול הוועדה, שהיו הרבה מאוד ידיעות, כמובן אנחנו יודעים, הוא כתב גם בספר שלו שהתפרסם ב-2004, שיש לו הרבה מאוד טענות גם לוועדה, וגם הוא אומר, גולדה מאיר לא אמרה אמת לוועדה, גולדה מאיר נפגשה 10 ימים לפני מלחמת יום הכיפורים עם חוסיין ולא אמרה את זה. מה שהוא מנסה, התזה שלו, אומרת שהיו הרבה מאוד ידיעות שאמרו שהם מתכוונים ללכת למלחמה, אבל הקונספציה הייתה שהם לא מוכנים לכך, ולכן זה לא היה שונה מהרבה ידיעות אחרות שהיו. קודם כל זה כן שונה. למה זה כן שונה? כי זה מה שנקרא ידיעת זהב או ביצת זהב. כשיודעים אותה בדיעבד שהיא ידיעת זהב, אתה לא יודע אולי תוך כדי שזאת ידיעת זהב. לא. אתה ודאי שיודע. כן. היא, קודם כל, מפנים את המשפחות. פינוי המשפחות הוא בספר של צהל, מה הם סימנים למלחמה, סימן למלחמה. אוקיי. אבל חיפשו איזה הסבר אינטלקטואלי שיגיד שזה לא סימן למלחמה. Mm-hmm. עכשיו באים גנרלים סובייטים, שהם בני ברית של מצרים וסוריה, ואומרים מחר מלחמה, מחר מלחמה. מה אתה צריך לעשות? לקחת אפשרות שמחר מלחמה. מה היית צריך לעשות? כבר ביום שישי לגייס ולשלוח מילואים. עכשיו אני יכול לתת סיפור אישי. אני אחד היחידים, אם לא היחיד, שאחרי המלחמה ראיין את הרמטכ"ל דוד אלעזר. והרעיון הזה הוא מוקלט, וקיים אצלי עד היום. אני שאלתי אותו, מה היה אותו דבר שהיה גורם לנו להיערך נכון ולהימנע מהאסון. כן. ודוד אלעזר אמר לי, המסמך הזה, זה שלא מסרו לי, זה הדבר שקבע. עכשיו, באופן כללי, לצהל היו הרבה מאוד מחדלים, ויותר מחדלים מבצעיים ממחדלים מודיעיניים. אבל עכשיו כן. אנחנו מדברים, המסמכים שגילו, שחשפו עכשיו, זה עם מסמכים מודיעיניים. כן. ובמסמכים המודיעיניים, המחדל הזה, הוא מחדל רציני מאוד, ואי אפשר לטשטש. כן, יש הרבה מה לדון וללמוד מהדבר הזה. אני רוצה לסיום לשאול אותך, ארכיון צה"ל משחרר את המידע הזה 47 שנים אחרי,
אתה רואה בזה טעם לפגם שאנחנו לא יכולים ללמוד את לקחי המלחמה קרוב יותר לאירוע, או שאולי יש פה עניינים מודיעיניים שטוב שהדברים מפורסמים כל כך הרבה זמן אחרי המלחמה? אין פה שום דבר מודיעיני שאם היו מפרסמים אותו אחרי המלחמה זה היה מזיק. זה היה מזיק רק לצה"ל, לראשי המדינה ולראשי מודיעין. למעשה הבעיה היא שהצבא לא יכול להפיק לקחים, משום שכמו שאמר אפלטון בשעתו, מי ישמור אל השומרים. כן. זאת אומרת, חייבים את הפקת הלקחים לתת לגורם אובייקטיבי. כן. מה זה גורם אובייקטיבי? חוקרים אזרחיים, כן. שיש להם זמן, יש להם פנאי. זה שלא חשפו חלק גדול מהמידע, זה בעצם גרם לאי הפקת לקחים. כן, דוקטור אורי מינשטיין. עוד משפט אחד. כן. והליקויים האלה שהיו במלחמת יום הכיפורים, חזרו במלחמת לבנון הראשונה והשנייה. תודה רבה לך שהיית איתנו עם הדברים החשובים האלה, וגמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה לכל עם ישראל. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד לאחריה, דברים של ראש הממשלה, הצהרה שלו בדקות הקרובות. הפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. המשך המעקב שלנו כאן בחדשות 20, ביתו של המחבל שרצח את הרב שי אוחיון, השם יקום דמו, בפיגוע דקירה בצומת סגולה לפני חודש, ייהרס. כך קבע צה"ל, לאחר שהשגות של משפחת המחבל לא התקבלו. נזכיר, מפקד פיקוד המרכז, אלוף תמיר ידעי, חתם לפני כשבועיים על צו הריסה לבית המחבל. צה"ל נתן למשפחת המחבל אפשרות להגיש השגות והתנגדויות להריסה, אך היום הם נדחו, והאלוף ידעי כאמור אישר את הריסת הבית. אנחנו כמה ימים לפני יום הכיפורים, בשנה רגילה, אנחנו היינו רואים המון סיורי סליחות ואלפים אלפים שגודשים את רחבת הכותל המערבי. ובכל זאת אנחנו רוצים הצצה לשם, טל שבתאי נמצא שם, כתבנו, שלום. שלום וברכה, ערב טוב. אז כן, אנחנו נמצאים כאן ברחבת הכותל המערבי. מאחוריך תמונה קצת עצובה. ובדיוק, אני רואה שהכל ריק. ממש ממש תמונה עצובה. הגבילו באמת את הכניסה כאן. רק מי שגר באזור וקרוב יכול להתקרב ולהיכנס לכאן. אז הם השליחים של כל עם ישראל. וכן, אפשר לומר שאת הכותל אנחנו לא רגילים לראות ככה ריק לחלוטין. יש כאן כמה בודדים שהתירו להם להיכנס, כי לקראת השעה 11:45 יהיה כאן גם ישי ריבו, שיהיה כאן לפני אמירת השיחות, שיעבירו כרגיל כמו בכל לילה מהכותל המערבי. וגם אנחנו נעביר כאן בהמשך המשדר כאן את השידור מהכותל עם אורחים שיגיעו לכאן, ונשדר מכאן מהכותל. תודה רבה, טל, ואנחנו כמובן נהיה כאן איתכם בהמשך, נשמע את הסליחות והתפילות, ננסה להתחבר גם אם מרחוק הקדוש ברוך הוא שומע תפילת עם ישראל מכל מקום שבו הם נמצאים. תודה רבה, טל. ועכשיו סקר מעניין, כמה הציבור הישראלי מתכוון לצום. סקר של ערוץ 20 שאל את האנשים, האם אתם מתכוונים לצום ביום הכיפורים? 74% מהציבור ענו שכן, 25% אמרו שלא, ועוד אחוז אחד לא ענה. רוב עם ישראל כנראה מסורתי, לכל הפחות, נתונים מעניינים במיוחד. ואנחנו עכשיו לראיון מיוחד עם שר הדתות, מצטרף אלינו עכשיו, הרב יעקב אביטן, שלום. שלום וברכה לכם, לכל הצופים. שנה טובה וגמר חתימה טובה. אנחנו בשנה מיוחדת ולא פשוטה. האם אתה חושב, כמו הרב הראשי הרב לאו, שמבקש שבתי הכנסת לא יסגרו לחלוטין את שעריהם וישאירו ככה נציגות כדי שהדלתות לא תיסגרנה? אומר לך בלב כואב שאני מיום הפורים לא ראיתי בית כנסת. אני מתפלל אך ורק במנייני חצרות. מפורים. במניין חצר. במניין חצר. וגם בראש השנה לא ראיתי בית כנסת. אני אומר לכם שהנגף הזה, הנגיף הזה, מאוד מאוד מסוכן. אין לנו ברירה, אלא בשעה הזאת, בעת הזאת, שהחולים עולים מאוד, לצערנו הרב. תמותה גוברת.
להתפלל כמה שיותר בחוץ. יום הכיפורים קשה, צריך לעשות משהו, לפחות לשמר את הזהות של העם היהודי, יום אדיר בימי שנה, שבו הכהן הגדול היה נכנס לפני ולפנים, ליד שריד בית מקדשנו ותפארתנו. בא שר הפנים הרב אריה דרעי והביא מתווה של לשמר את בתי הכנסת בכמות מצומצמת, קטנה, שבכל זאת יישארו השערים פתוחים, וממש להתפלל במנייני חצרות, והיום הוא גם קרא שר הפנים לראשי הרשויות, לרכוש עוד מצננים, עוד מסגנים, עוד כיסאות, עוד שופר, עוד מחזורים, כיסאות, הצללות, כל מה שצריך, בכדי שיוכלו להתפלל במניינים הללו. בפרט, אפשר לעשות זאת בתפילת הנעילה, ששם רוב מניין ורוב בניין מגיע בגני השעשועים, כן. ישלחו איזה חזן שעשה את התפילות. אז בדיוק רציתי לשאול אותך על זה, האם יש תקציב מיוחד של משרד הדתות לרשויות המקומיות כדי להתארגן על מנייני חצרות? אנחנו ראינו כאן אפליקציה שאפשר, של מקור ראשון, שאפשר לדעת איפה יש מניין חצר קרוב לבית. יש איזושהי ערכות ככה מלמעלה? אני יכול לומר לך שכבר לראש השנה אנחנו התארגנו והיו מנייני חצרות עם המועצות הדתיות שכבר דאגו להצללות ולמצלינים ולמעברים. היום שר הפנים הרב אריה דרעי הקצה לראשי הרשויות עוד 25 מיליון שקל עם שר האוצר, ולרכוש מיידית לתגבר את המצלנים, זה יום חם, לתגבר במעבררים, לתגבר בכיסאות, לתגבר בהצללות. אפשר לעשות את זה, ניתן לעשות את זה, נצטרך לעשות את זה, כי הציבור, לפי דעתי יותר מאשר בסקר הזה, הוא צם, יותר מזה גם כן, הוא גם בא להתפלל בפרט בתפילת הנעילה, הוא בא לזרוק אל נור העלילה, וצריך להתארגן לשם כך, ואני מקווה שאנחנו מאורגנים ברמה מאוד מאוד גבוהה, ברוך השם, כן. לאחר שעברנו את ראש השנה. אני רק שואל, רק רוצה להבין, אתה חושב שיש לסגור לחלוטין את בתי הכנסת, כמו שעשו ראשי רשויות מסוימים? אני הייתי משמר במרווחים של 4 מטר לאדם, או יותר אפילו, ומשאיר משהו מבית הכנסת, אנחנו בסך הכל העם היהודי, כולנו באנו לכאן בשביל לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, בית הכנסת משרב האווירה אחרת, בעת הזאת היא נכון, הרבנים קוראים להתפלל בחוץ, במרחב הפתוח בגלל הנגיף, אבל אם יש מניין קטן כדי לשמר את האווירה בחללים, בחלל גדול, זה גם יהיה ברכה מבורכת, גם כן לציבור, שלא יעלנו חלילה איזשהו כתרוג, אנחנו לא יודעים, למרות שמצוות ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, קודמת לתפילה. נכון. מה אתה חושב כרב, אני לא יודעת אם אתה פוסק הלכה, אבל מה אתה חושב על הרעיון אולי להשתתף בתפילות מוקלטות מראש במה שנקרא גל שקט? לא, אני פה משאיר את בזה, בוודאי שלא ביום הכיפורים. אנחנו נעשה תפילות, גם צריך לעשות ידי חובת התפילה, והתפילה היא כאשר האדם שומע את החזן, שאלה בהלכה, במיקרופונים אפשר לעשות ידי חובה, אז בוודאי שכאן אנחנו נהיה במניינים הללו, ונוכל להתפלל ולזכות את הרבים. בעזרת השם, שמפורים עד כיפורים תיגמר המגפה הזאת, וששנה הבאה נחתם לחיים טובים. תודה רבה, הרב יעקב אביטן, שר הדתות. תודה. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, ולא נשב בשמיים, מנה המגפה מנחלתנו, אמן. וחתום לחיים טובים כל בני בריתך. אמן. תודה. אנחנו עכשיו עוברים לראש הממשלה להצהרה שלו, הנה. אבל לפני הכל, אני רוצה לומר תודה. תודה לרופאים שמטפלים בחולים כשהם לבושים בחליפות מגן בימים חמים, בשעות לא שעות. תודה לאחים ולאחיות שבקושי רואים את הילדים שלהם במשך חודשים ארוכים. תודה לשוטרים ולשוטרות, לחיילים ולחיילות, לכל צוותי בתי החולים, לצוותי מד"א, לכל האזרחים שפועלים זה למען זה, באחד המשברים הגדולים ביותר שידעה האנושות מזה 100 שנים. זוהי שעת חירום לאומית. אנחנו נמצאים בשיאה של מלחמה מתמשכת, מלחמת הקורונה. זאת מלחמה על הכלכלה, על הבריאות, ושוב, זו מלחמה על החיים. הגל השני של הקורונה מכה בכל העולם, והוא מכה גם בנו. בימים האחרונים, כמעט בכל המדינות במערב, יש מספרי שיא של תחלואה, והן מטילות מגבלות חמורות על האזרחים שלהם. חלק מהמדינות הללו גם מטילות סגרים על אזורים נרחבים מאוד בתוכן, לפעמים באזורים שהם גדולים יותר ממדינת ישראל. אנחנו יודעים שגם אצלנו המגפה צפויה לגבות מחיר כבד נוסף בחיי אדם. צר לי לומר לכם את זה, אבל זוהי האמת.
ודווקא בשעה זו, אני אומר לכם, רק אם נעמוד יחד, רק אם נלחם יחד, רק אם נקפיד על הכללים יחד, רק כך ננצח את המגפה וננצח אותה. זה מה שעשינו בכל מלחמות ישראל, וזה גם מה שעשינו בגל הראשון של הקורונה. קיבלנו החלטה חד משמעית לסגור מוקדם את גבולות המדינה ואת השמיים, הטלנו סגר כללי שבלם כמעט כליל את התפשטות המגפה, והצלנו חיים רבים. בזכות ההחלטות הנכונות שקיבלנו, ואני חייב לומר גם, בזכות ההתייצבות המשותפת של כל אזרחי ישראל בחזית המאבק, ישראל שימשה דוגמה לעולם. כיוון שהיינו מהראשונים להטיל את הסגר, היינו גם הראשונים שיכולנו לפתוח את הכלכלה לאחר הסגר. הבאנו תוכניות סיוע לאזרחים ולעסקים, אפשרנו שגרת קורונה במשך חודשים, וכתוצאה מכך, הפגיעה בתוצר הלאומי שלנו הוא מחצית מהפגיעה במדינות אירופה. רק אתמול אגב, ארגון OECD, ארגון המדינות המפותחות, שיבח את המדיניות הכלכלית שלנו. ובל נשכח את הגז שהוצאנו מהמים, בל נשכח את הסכמי השלום ההיסטוריים עם האמירויות ובחרן, כל אלו יכניסו מיליארדים לכלכלה שלנו, יחזקו אותנו מאוד בכלל וגם בזמן הקורונה. אבל יש כלל אחד פשוט שצריך להגיד אותו. כשאתה פותח את הכלכלה, התחלואה עולה. ולצערי, עם הסרת המגבלות, נוצר בהדרגה רפיון בהקפדה על הוראות הבריאות. אי לבישת מסכות, אי שמירת מרחק, התקהלויות רבות ומסוכנות. ולצערי, מי שהובילו את זה, היו פוליטיקאים פופוליסטים, כפי שקורא להם הפרופסור ברבש, מקלת הכל סבבה. כן. הם אמרו שהמחלה היא לא מחלה, שלא צריך להישמע להנחיות, זה בכלל גחמה של אדם אחד, אתם יודעים מי זה. כן. אפילו הערב שמעתי את יאיר לפיד, ראש האופוזיציה, בזמן של חירום לאומי, כשצריך לאחד את כולם ולגבש אמון בהחלטות של הממשלה, הוא מחרסם בזה, וכך מסכן, פשוט מסכן את חייהם של אזרחי ישראל. זה אותו יאיר לפיד שאמר, אין הצדקה לתקנות מבחינת הקורונה, חבר מפלגתו שאמר, עידן רול, אין לגיטימציה להורות על סגר מלא, והציבור לא צריך לציית. ובכן, אותם פוליטיקאים ופוליטיקאיות מסמסו את ההחלטות שהבאנו לכנסת, החלטות שהיו מצילות חיים, ושהיו יכולות למנוע את הצורך בסגר. יש גבול לכל תעלול, כי המדובר כאן גם בחיי אדם. אבל אני חייב להגיד דבר נוסף. היו התלבטויות אמיתיות, כי חלק מהמומחים אמרו לנו, אפשר לחיות בלי סגר עם 2,000 נדבקים ביום, אפשר גם עם 3,000 נדבקים, אפשר גם עם 5,000, אפשר גם עם 6,000, בלי סגר. אבל הגענו כבר, רבותיי, גבירותיי, הגענו כבר ל-7,000 נדבקים ליום. מערכת הבריאות נענקת. מספר החולים הקשים ממריא. לצערי גם מספר המתים עולה. במאה האחרונה נפטרו 59 אנשים. זה מחיר נורא. זה מחיר נורא, קודם כל לנפטרים ולמשפחות שלהם ולכולנו, כעם, כאזרחי המדינה. אני גם רוצה להגיד לכם עוד דבר. זה לא רק המתים, זה לא רק החולים הקשים. אני קראתי עכשיו קובץ של מחקרים מארצות הברית, הרבה, והם כולם מתנגזים לדבר שהוא לא סופי, אבל הוא נראה די מוצק, שכ-20% מאלה שמחלימים מהמחלה, כולל צעירים, כמוך וכמוך, אנשים צעירים, בני 18, 20, ש-20% ממחלימי הקורונה, הסברו לכל חייהם או לשנים ארוכות תופעות לוואי כרוניות, מחלות, נכות, נזקים בכליות, בלב, בעיות נורולוגיות, אולי גם קוגניטיביות. דור שלם, מאות אלפים, שנדבקו, שיישאו צלקות לכל החיים. אז מול הדברים האלה אני רואה אנשים רוקדים, אנשים מתקהלים, אנשים עושים סעודה בשולחן ארוך וצפוף, בלי מסכות. אז די, התעוררו. Enough is enough. אנחנו במציאות אחרת. חייבים לעשות מעשה. וצריך לעשות אותו עכשיו.
סגר הדוק דווקא בחגים, כשהמחיר הכלכלי נמוך ביותר, יש 5 ימי עבודה. כי בקצב הזה של ההדבקה, אם לא נעשה את זה, לא יהיה מנוס מסגר הדוק בהמשך, ולכן עדיף לעשות אותו בתקופת החגים, שבהם יש פחות ימי עבודה ורוב המשק בחופשה בלאו הכי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם דבר נוסף. מנהיגות צריכה לקבל את ההחלטות הנכונות, גם אם הן קשות, גם מול מבול התקשורת והצייצנים והפקה-פקה. צריך לקבל החלטות קשות. והיום לפנות בוקר קיבלנו בממשלה את ההחלטה הקשה והנכונה ברוב גדול, חייב לומר משמאל ומימין. ההחלטה היא על סגר כללי, החל ממחר אחר הצהריים ועד מוצאי שמחת תורה. זה אומר להישאר בבית עם המשפחה הגרעינית, לצאת רק למרחק של עד 1,000 מטר, אפשר ללכת לסופרמרקטים, אפשר ללכת לבתי המרקחת, אפשר להזמין משלוחים, אבל כל מקומות העבודה סגורים, להוציא מקומות עבודה חיוניים, וכמובן אין התקהלויות. כל הפירוט על ההנחיות הללו מופיע באתר של פיקוד העורף, וגם באתרים של משרד הבריאות ומשרד האוצר. אחרי הסגר הזה, לשבועיים הקרובים, אנחנו מקווים לעבור לסגר קל יותר של עוד שבועיים, אבל זה תלוי ברמת התחלואה, וזה תלוי, אני אומר את זה ביושר, גם בשיתוף הפעולה שלכם, אזרחי ישראל. ואחרי השבועיים הנוספים הללו, שוב תלוי ברמת התחלואה, נתקדם לתוכנית הרמזור. לאורך כל התקופה, רשת הביטחון הכלכלית שהבאנו תסייע לכל מי שיפגע מהמשבר. בנוסף על כך, חשוב לי לומר לכם שאני מקדם עוד שני דברים. קודם כל, בדיקות מהירות לקורונה, שנותנות תוצאות תוך דקות ולא תוך שעות. זה מאוד יעזור לכלכלה ולשגרת היום שלנו. ומעל הכל, אני עובד על קידום חיסון למדינת ישראל. אני יכול להגיד שמה שלא יכולתי להגיד לפני חודשיים או שלושה, וגם נזהרתי לא להגיד לכם. אבל היום אני אומר את זה בצורה ברורה. יש אור בקצה המנהרה, כי כבר ברור לי שיהיה חיסון. אני פועל לכך שיהיה חיסון בישראל כמה שיותר מהר. אנחנו לא יודעים עדיין את האפקטיביות שלו, לאיזה תקופה זה יחזיק מעמד, אבל חיסון בדרך לאנושות, ואנחנו צריכים לדאוג שהחיסון הוא בדרך למדינת ישראל. זה קשה, זה ייקח עוד זמן, אבל זה יגיע. וזה יוציא אותנו מהמצב הזה. זוהי מטרה עליונה שאני מגויס לה כדי להגיע לסוף התקופה הקשה הזאת, והסוף הזה יגיע. אזרחי ישראל, אנחנו בפני שנה חדשה. במסורת עמנו, הימים הללו שבין ראש השנה ליום הכיפורים נקראים הימים הנוראים. אבל אני מקווה ומאמין שדווקא מהם יכולה לצאת בשורה חדשה, בשורה של תקווה, בתנאי אחד, שנגלה אחריות אישית וערבות הדדית. וזה אומר עטיית מסכות, שמירת מרחק ומניעת התקהלויות. אני בטוח שאנחנו מסוגלים לזה. מדינת ישראל מייצגת כוחות כבירים. היא כבר עמדה בסערות חזקות מבלי להיכנע, מבלי להרים ידיים, ואני אומר לכם גם על הקורונה, אם נפעל נכון ונפעל יחד, הסערה תחלוף, הסופה תעבור, ואפילו נצא מהן מחוזקים. שנה טובה וגמר חטיבה לכולכם, אזרחי ישראל. שאלות? אדוני ראש הממשלה, הממשלה בראשותך נחלה הצלחה בניהול משבר הקורונה בגל הראשון, שלאחריו קמה ממשלת חירום, אשר מטרתה המרכזית הייתה טיפול במשבר הקורונה. אותה ממשלת אחדות, חירום, עד כה בכל הנוגע לניהול אותו משבר, נחלה כישלון חרוץ, ויתרה מכך, המחלוקות בין שתי השותפות המרכזיות בליכוד וכחול לבן רק מעמיקות מיום ליום. מה הצידוק של המשך כהונת הממשלה הזאת, שבה מפריעים לך לנהל ולהתנהל, והאם אתה חושב לפרק אותה בזמן הקרוב? שאלה שנייה, להבנתנו היועץ המשפטי לממשלה מתעקש לאשר כ-2,000 מפגינים ספציפית בהפגנות מחוץ לביתך,
המותר המאפשר לקיים תפילות ביום הקדוש לעם היהודי. מה תגובתך? את ההחלטה אתמול קיבלנו, אמרתי ברוב קולות. או של הלל ביטון רוזן, כתבנו, נשמע. זה חצה את שני הצדים של המתרס הפוליטי, וזה חשוב. הדיון מאוד ענייני. אגב, לא פשוט, ארוך מאוד, אבל אני שמחתי לראות את ההתלכדות הזאת. האם זה יעמוד לנו להמשך? אני מקווה שכן. כי אנחנו בתוך המאבק, ואנחנו רואים גם, אמרתי לך, אני רואה גם את סוף המאבק. ולכן אני חושב שאנחנו רוצים לייחד את המאמץ כך. וכך אני אמשיך לעשות. אבל ברור ש... הלכידות הפנימית היא גורם חשוב מאוד בהמשך, ביכולת הפעולה שלנו, בהמשך הפעולה שלנו. לגבי השאלה השנייה, תראו, לגבי ההפגנות, תרשה להתייחס לזה, כי אני שומע דברים הזויים. אומרים לי שאני רוצה את הסגר כדי שיהיו למנוע את ההפגנות. זה מגוחך. את הסגר צריך לעשות כי אנחנו צריכים להציל חיים, מוכרחים להפסיק את המגעים כדי שנוכל להתחיל להוריד, לשטח את העקומה הזאת, לבלום את העלייה ולהתחיל להוריד אותה ולאפשר מדרג יציאה. אני רוצה להגיד לך הפוך, שההפגנות עצמן מבחינה פוליטית, ההפגנות האנרכיסטיות האלה, ההזויות האלה, לא רק שהן לא פוגעות, הן מסייעות לנו פוליטית. הציבור מואס בזה, הוא בוחל מזה, גם ציבור אפילו שהוא לא ישירות מהמחנה שלנו. אין לזה שום פגיעה פוליטית, אבל יש לזה פגיעה עצומה באמון הציבור. אמון הציבור, שהציבור אומר, ככה? אז אני מרים שלט ונוסע להפגנה בים. אז אני הולך להפגין אצל בדודו שלי בראשון לציון, או אצל אחי בפתח תקווה. זה מה שהם עושים. וההפגנות האלה עושות בעצם כאילו צוחקות, הייתי אומר, מצפצפות על כלל אזרחי ישראל שאמורים לשמור על ה... על ה, כמובן על המשמעת הזאת, וזה פשוט מפוררי משמעת. זה גם אתגרת קורונה, וראיתי את השוטר, אני לא יודע אם הוא הודבק יומיים אחרי שהוא היה בהפגנה, השוטר הירושלמי, שנדבק בקורונה, שהתנפלו עליו בהפגנה, זה מאתגרת קורונה וזה מאתגרת אנרכיה. וזה הדבר הקשה ביותר, הפגיעה הקשה ביותר, ולכן הצורך הוחלט גם אתמול, וזה עכשיו בכנסת, מחליטים על זה, למנוע בסגר הכללי, למנוע הפגנות. וההפגנות, לא משום שמישהו אכפת לנו שיפגינו, שיפגינו ליד בלפור, שיפגינו בקפסולות. אבל הרעיון הזה שכולם יכולים לשבור את הסגר, לנסוע לכל מקום, להפגין בכל מקום בטענה שאתה מפגין, זה היה אחד הדברים ההרסניים ביותר, ואני מוכרח להגיד לך, ההרסניים ביותר בעיקר במדינת ישראל. כי תופעה כזאת, בהיקף כזה, עם גיבוי כזה, לא ראו בשום מקום בעולם. אני מקווה שגם זה ייכנס לפרופורציה נכונה. הזכות להפגין, כמו הזכות להתפלל, כמו הזכות להתפרנס, כמו הזכות לתעבורה, אלה זכויות חשובות מאוד, זכויות שמקודשות בתורת הדמוקרטיה, אבל הן לא זכויות בלתי מוגבלות. גם הזכות לחיים היא זכות, גם הזכות לבריאות היא זכות, ויש איזון בדברים, צריך למצוא את האיזון הנכון. עד עכשיו לא היה האיזון הנכון, אני מקווה שבהמשך יהיה. שלום אדוני, פרופסור גמזו שאתה מינית ועוד גורמי מקצוע אומרים שאין צורך בסגר כל כך גורף, לא צריך לסגור את המדינה, גם שר האוצר שאתה מינית ואנשי משרדו אומרים שסגר בעוצמה כזאת עשוי לגרום נזק בלתי הפיך לכלכלה, אז למה אנחנו בעצם צועדים לסגר יותר חמור ממה שהיה כאן במרץ? ונקודה נוספת, גם עם כל ההחלטות שלך ענייניות ונכונות, האם אתה לא חושב שהסיטואציה האישית והמשפטית שבה אתה מצוי פוגעת באמון הציבורי בהחלטות של הממשלה, ובעצם פוגעת במאבק בקורונה, שהוא דורש אמון וציות של הציבור. מר שרקי הצעיר, אני רק מבקש שיתנו לי כאן עת, אז אני אוכל לרשום כדי לוודא שאני לא שוכח אף שאלה שם. אז תביאו לי בבקשה עת. השאלה הראשונה שלך הייתה לגבי פרופסור גמזו והמומחים. אני רוצה להגיד לכם משהו. קודם כל, אני מכבד את המומחים, אני שומע אותם בקפידה, במשך שעות, לא רק בישיבות הממשלה וישיבות קבינט הקורונה, אלא גם במשך שעות ארוכות מחוץ לכך. כל יום דרך אגב, שעות על גבי שעות. אני מקשיב להם, אני שומע את זה. ואני גם שמעתי את המומחים בנסיבות אחרות. הרבה פעמים. שמעתי אותם כשאמרו לי שאסור לי להוריד מיסים, כשעשיתי את המהפך הכלכלי בישראל. שמעתי אותם שאמרו לי שאסור להוציא את הגז מהמים. שמעתי את המומחים שאומרים שאין טעם לבנות את הגדר בגבול סיני, כי היא לא תעצור אף מסתנן וכדומה וכדומה. שמעתי. אבל בסוף... האחריות של המומחים הוא להמליץ, והאחריות של הדרג המדיני הוא לקבל את ההחלטות. האחריות של הממשלה והאחריות שלי כראש ממשלה. אני שמעתי וחשבתי שיש אפשרות לתת סיכוי לאזן את המחלה בהתחלה עם הכלכלה. והזנו את זה ב-2000, נדבקים ליום.
ואחר כך ב-4,000, ואחר כך ב-6,000. ואני שאלתי את כל המומחים דרך אגב, האם מבחינה אפידמיולוגית אתם אומרים לנו שסגר כללי יעשה את העבודה? הם אמרו כן. אגב, גם פרופסור גמזו. השאלה של האיזון הכלכלי זה כמובן שאלה אחרת. אז אני רוצה להגיד לך מה אני חושב. משום שגם בצד הכלכלי שמעתי כל מיני יועצים והלכתי נגדם, ואתה יודע מה יצא לכלכלת ישראל. אני חושב שאני מבין משהו גם כן בצד הזה. אני לא חושב שהמחיר על 5 ימי עבודה הוא 50 מיליארד שקל, או 40 או 30 מיליארד שקל. לא נכון. זה בערך מחיר של 2 מיליארד שקל ליום. אולי קצת יותר. אז זה לא המחיר. אבל המחיר של התפרצות אקספוננציאלית, ושל אלפים אלפים של מתים, והיום זה מספר שהוא אפשרי, אתה יכול להגיע לטוסקנה, ואתה יכול להגיע גם לספרד. אגב, שמתי לב שיער לפיד לא ציין את המדינות האלה. אתה יכול להגיע לשם, אנחנו לא הגענו לשם, והאחריות שלי שלא נגיע לשם. המשמעות הכלכלית של זה תהיה הרסנית למשק הישראלי. אז אם בלאו הכי תצטרך להטיל סגר כבד כצד ראשון, תעשה את זה עכשיו. ולכן, זו ההחלטה שלי. ואני מצאתי את עצמי בכל כך הרבה מצבים, מר שרקי, אני רוצה להגיד לך, כל כך הרבה, אתה יותר צעיר ממני, אבל התחלתי בטח קצת בגיל שלך, בכל כך הרבה מצבים, שהייתי צריך לקבל את ההחלטות נגד מומחים ונגד התקשורת ונגד כל אלה שצקצקו וביקרו, וחלק מהציבור הלך שבי אחרי זה. ואחר כך, אחרי שנים, אמרו, כן, זה נכון, צריך כלכלה חופשית ומיסים נמוכים. כן, זה נכון, צריך לסגור, ואפשר לסגור את הגבול, ואיך היינו עם גבול פרוץ. וכן, זה נכון, טוב שיש לנו את הגז מהמים. וכן, זה נכון, יש לנו שלום עם מדינה ערבית, בלי שהקמנו מדינה פלסטינית בכפר סבא. כן, משנים את הגישה. וכן, אפשר להוציא את ארצות הברית מההסכם הגרעין עם איראן. כל מיני דברים, המומחים אמרו, בסדר, אני מכבד את המומחים, אבל בסוף, אזרחי ישראל לא בחרו באדם זה או אחר, בפקיד זה או אחר, הם בחרו מאיתנו להנהיג, וחובת המנהיגים לקבל את ההחלטה המושכלת ביותר, האחראית ביותר, וכך אני עושה לא רק היום, במשך שנים, וגם עכשיו, כל הזמן. ושאלת האם אני אמשיך לעשות זה בכל מצב, התשובה היא כן. יש ציבור גדול שיש לו אמון, כי הוא רואה בסוף את הדברים, הוא יכול לראות את הדברים בהתפתחותם, הוא רואה איך אני מנהל את הדברים, הוא רואה שאני לא עושה שום את השיקולים שהיו נוחים. מה, זה נוח מבחינה פוליטית לעשות הסגר הזה? תראה איזה ביקורת. תראה את חצי הלאג ואת כל התוכניות הללו שמופיעים גם עכשיו. מה הם חושבים, זה נוח? אבל אני חושב שהם מכבדים את זה, הם יודעים שאני עומד בפרץ. שאני בסוף עושה את הדברים, לא בסוף, וגם בהתחלה וגם באמצע, את הדברים החשובים למדינה. ויש אנשים שלא, יש את הפרשנים שמלבים את זה, והתקשורת שמלבה את זה, כמו שהיא לא מלבה בשום מדינה חופשית בעולם, בצורה כל כך מונוליטית נגד מנהיג. אז נכון, יש אנשים שמלבים את זה, ומנסים לחרסם באמון של הציבור בי, אבל אני יודע שיש ציבור ענק במדינת ישראל, וגם אתה יודע את זה. שמאמין במה שאני עושה ויודע שאני דואג למדינה, קודם כל למדינה וקודם כל לחיים. תודה, אדוני ראש הממשלה. עוד בעניין המלצות של מומחים, מדוע לא קיבלת את מתווה הפשרה של משרד המשפטים בנוגע להפגנות, כשנזכיר שרק לפני שבוע כשחזרת מארצות הברית חיכת לך עצמך, הפגנה של תומכי ליכוד. ונקודה שנייה, מה יקרה בעוד שבועיים אחרי הסגר, אם הרי אנחנו רואים השפעות של הדבקה רק בסדר גודל של שבוע, שבועיים אחרי שהיא מתרחשת? לא הבנתי, איזה מתווה פשרה, מה מדובר? מתווה הקפסולות. לא, אבל הבעיה הייתה כזאת, מה ש... מתווה פשרה. הגרויסה פשרה. את מכירה את הביטוי, גברת שפירה? מכירה. אז אני אגיד לך איזה מין פשרה הזאת. אמרו, אין בעיה, כן? אתם רוצים, תעשו הפגנות, תבואו ברחבי הארץ ותעשו הפגנות בקפסולות בבלפור. המשטרה אומרת, קודם כל קשה לנו לאכוף במספרים כאלה, אבל זה לא הנקודה העיקרית. אם בהפגנות הללו, ורק בהפגנות הללו, אזרחים יכולים לצאת כל אחד מביתו ולנסוע בלי הגבלה, כשאתה מגביל לאלף מטר, מה יגידו האזרחים? הרי זכות ההפגנה היא זכות ההפגנה. אז אותו אדם שרוצה ללכת לים, הוא אומר, אוקיי, לוקח שלט, הפגנה, הולך לים. אותו אחד שרוצה ללכת, אמרתי לבדוד בפתח תקווה, שם שלט הפגנה, הולך להפגנה. כלומר, זה פורץ
הפשרה הזאת במרכאות פורצת בעצם את כל היכולת לעשות משמעת, וזה לא בעיה שלי פוליטית. אני חושב שתבינו את זה, זה קשה לכם להבין. מה שקרה פה במדינה, שני דברים קרו, הביאו את ההפגנות האלה, את הדברים ההזויים האלה שראינו, את ההתפשטויות, את הגסויות, את הקריאה לאנוס את רעייתי, את הדברים האלה. אתם חושבים שזה עזר? זה פגע בי פוליטית, זה פגע בכל אדם נורמלי, אבל זה פגע קודם כל בהם. והם גם, המחלה התפשטה אצלם, הם לא מביאים טלפונים, אז הם מסתירים את זה. כפי שאותו קצין שנדבק, אני בטוח שתבדקו, יש סיכוי גבוה מאוד שהוא נדבק בהפגנה. אז מבחינה פוליטית, זה לא פגע בי. אבל זה מוטט לגמרי את היכולת להגיד לאזרחי ישראל, אתם תתנהגו כך, אתם תישארו לחודים במרחק של הקילומטר, והם מורמים מעל, הם יכולים ללכת למקום, לכותל המערבי. זה מקום לא פחות קדוש מבלפור. כן? בכותל המערבי, אתה יכול להגיע במרחק של קילומטר, וזהו. ושם אתה בקפסולות. אבל לבלפור תוכל להגיע מכל מקום. נו, באמת, זה לא פשרה, זה לא הגיוני. ואני שמח שלפחות כרגע זה לא מה שמדובר בו. כן. סליחה רק לנקודה השנייה. אנחנו מסיימים, תודה, לירוק עינן, ועוד שאלה אחת וזהו. אדוני ראש הממשלה, קודם כל שאלה לפי תחזיות ומומחים רבים. שבועיים לא יספיקו כדי לרדת למאות נדבקים. אז מה יקרה לאחר מכן ולמה סגר רק לשבועיים? ושאלה נוספת, לפני כמה חודשים סיפרת על מנהיגי העולם שמתקשרים לשאול אותך איך אתה מצליח להתמודד עם המגפה. מאז ועד היום, אתה יכול לשים את האצבע על הרגע או ההחלטה שבהם כמקבלי החלטות האיתם וסטינו מהמסלול? והאם לך באופן אישי יש אחריות על טעות כזאת? כמה דברים. קודם כל, אני חייב להגיד שהתייחסתי לזה בזמנו ואמרתי שלדעתי פתיחת אולמות האירועים הייתה שגיאה ברורה. אנחנו קיבלנו את הדבר הזה בממשלה ואמרתי שגיאה ברורה, ללא ספק זה היה זרז גדול מאוד. יש אומרים גם שפתיחת הלימודים, אנחנו עדיין בודקים את הדבר הזה. אבל מעבר לזה, מה שקרה זה שהתחלנו לשים הגבלות. וכשהבאנו את זה לכנסת, אז הסבירו לנו, כל מיני אנשים הסבירו לנו שלא צריך את ההגבלות האלה. זאת אומרת, ההגבלות שהיו אמורות למנוע את ההתפשטות הזאת, פשוט עצרו אותנו. למשל, יושבת ראש ועדת הקורונה אמרה, בתחילת אוגוסט היא אמרה, אני רואה דעיכה בתחלואה. רק לפני שבוע היא אמרה, לא נגיע ל-600 חולים קשים. אחרי שבוע עברנו את זה בקלות, כן? אין מקום לסגר כללי, מגמת התחלואה מעידות על כך. כך גם כל התחזיות שהתנפצו. נו, באמת, זו הגברת שאשא ביטון, המומחית שמוזמנת לאולפנים. והיא מנגח, יש לה מזות נצח. זה פשוט לא אמרה לי. היו כאן הרבה דברים, מה שלפיד אמר, מה שליברמן אמר, אלה שאמרו, תפתחו, תפתחו, תפתחו. כלומר, היה קשה מאוד, כשמסמסו את הדברים שהבאנו לכנסת, היה קשה מאוד כמובן לעשות את זה. אבל את שואלת אותי, במה הטעות הראשונית? חד משמעית, אולמות האירועים, בזה אין שום ספק. עכשיו לגבי ההמשך, שבועיים אנחנו מעריכים, כן, ככה אנחנו מעריכים, שהשבועיים האלה נצטרך בהמשך, אין ספק בזה, נצטרך עוד שבועיים, וייתכן שתקופה הרבה יותר ארוכה. מה תהיה דרגת הקושי? אני לא יודע. כרגע, בקשה ביותר. ודבר אחרון, אנחנו ערב יום הכיפורים, בתי הכנסת סגורים ממחר, הם יהיו סגורים במהלך סוכות, בשבתות, בשמחת תורה, בהקפות, זה לא קל, זה קשה. 85% מהציבור בישראל, ואני בתוכם, יחד עם משפחתי, הולכים מדי שנה לתפילות ביום כיפור. בית הכנסת ביום כיפור יישאר פתוח, יהיו אנשים שלא יעמדו בחום, אני מקווה שכן יעמדו הרוב בחוץ, אבל אני מודה מאוד לרבנים שקראו להתפלל בחוץ, וגם אני קורא לכלל הציבור לעשות זאת, ותמיד לזכור, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. תודה רבה לכם. כן, בבקשה. כן. החום מגיע גם החום מגיע גם כאן למשרד ראש הממשלה. כן. אדוני ראש הממשלה, שגרת ארצות הברית באום, קלי קראפט אמרה שתוך 24-48 שעות נוספת תחתום הסכם שלום עם ישראל, אם אתה יכול לאשר שמדובר בסודן או אולי באומן. אני אמרתי שיהיו עוד מדינות נוספות, וזה לא ייקח הרבה זמן, ואני חזר ואומר, יהיו עוד הרבה מדינות נוספות, וזה לא ייקח הרבה זמן. דבר אחרון שרציתי להגיד, אפשר?
קצר, אוקיי. נשאלות השאלות כל הזמן, רגע, אבל אמרתם דבר אחד ואתם עושים דבר אחר, אחרי שבוע, אחרי שבועיים, איך זה יכול להיות? לפני שהלכתי לקורס קצינים, יוני ששירת איתי יחד ביחידה, אבל היה לוחם ומפקד מאוד מנוסה, למוד קרבות, אפילו שהוא היה אדם צעיר, הוא אמר לי, בוא נצא כאן לגבעה ליד ראש העין, ליד מגדל צדק. הוא אמר לי, הנה, אתה יושב פה, וכאן בגבעה ממול יורים עליך, מה אתה עושה? אמרתי לו, ברור, אני משאיר פה רתק, לוקח את עיקר הכוח, נכנס לוואדי הזה, הוא לא רואה, מגיע אליהם בצד, מסתער אליהם, מחסל אותם. הוא אמר, זה בסדר, אבל שכחת משהו. שאלתי אותו, מה שכחת? אמר, בשעה שאתה זז, גם האויב זז. ואתה חייב לשמור איתו על קשר עין, ולשנות את התוכניות שלך בהתאם להתפתחות הקרב. האויב שלנו, הנגיף, זז כל הזמן. בעשרה ימים האחרונים, מספר החולים הקשים עלה ב-40%. ואנחנו צריכים לשנות כל הזמן את תנועת הקרב שלנו ואת המענה שלנו. וזה מה שאנחנו עושים. ואני אמשיך לעשות את זה, משום שמה שאני צריך לעשות זה לדאוג, לבריאות שלכם, לכלכלה שלנו ולחיים של כולנו. תודה רבה לכם. עד כאן הדברים של ראש הממשלה. גם אני נפרדת מכם, מאחלת לכם גמר חתימה טובה, שנה טובה, שנת בריאות ופרנסה טובה. שימרו על החיים שלכם ושנזכה לדווח רק חדשות טובות. מיד אחריי תוכנית מיוחדת ליום הכיפורים עם אבי שמיד. שיהיה לכם ערב טוב, שבת שלום, להתראות.